שלום לצופות ולצופים בטלוויזיה החברתית. אני שמח לפתוח את המבזק החברתי-כלכלי הראשון של הטלוויזיה החברתית. התקשורת הישראלית הינה שחקן ראשי ביצירת חברה שמשועבדת לכלכלה ולהון. אופן הסיקור, סדרי העדיפויות והבחירה מה להבליט ומה לטשטש מחזקים את הגישה הנאו-ליברלית שבה החברה מוכפפת לכלכלה. באמצעות המבזק החברתי-כלכלי נעיר באור ביקורתי את הידיעות והכתבות שבהן התקשורת משתפת פעולה במודע או שלא במודע עם ההגמוניה לשימור הסדר החברתי הקיים. עד כאן ההקדמה ונתחיל עם הידיעה שמצאנו לפני שבוע בדמרקר. מיקור חוץ לעסקים קטנים, המשרד הווירטואלי. הכתבה מעודדת בעלי עסקים קטנים להוציא את השירותים המשרדיים מידיהם ולהעבירם לקבלן משנה, וכל זאת כדי לחסוך בזמן ובכסף. את הזמן שמתפנה, כך מספרת הכתבה, אפשר לנצל כדי לעשות עוד כסף. בכתבה יש וידויים של מנהלות ומנהלים שמעידים כי במקום לבצע את עבודות המשרד בעצמם או לאישם בעובד או עובדת, הם בחרו לפנות לקבלן משנה כדי שזה יספק להם את השירות. ברור כי חינוך בעלי עסקים קטנים לפנות למיקור חוץ סולל להם את הדרך להעסקת עובדי קבלן כשיטה, כאשר הם ינהלו חברות גדולות כמובן. היום בדמרקר מעודדים לצרוך שירותי קבלן, אולי כדי שמחר העיתונאית רותי סיני תוכל לכתוב כתבה על מצוקת עובדי הקבלן. מיותר לציין כי הבחירה לקרוא לשירותי המשרד שירותים וירטואליים נועדה לטשטש את העובדה שמאחורי השירותים הלכאורה וירטואליים יש עובדי קבלן בשר ודם. כמה ימים לאחר מכן בכלכליסט ידיעה שכותרתה מיימן ושותפיו הפסידו מאות אלפי שקלים כתוצאה מדליפת גז. מיליון קוב גז דלף מצינור הולכת גז מאלריש לאשקלון. מדובר במפגע בטיחותי וסביבתי מהותי, אך העיתון מתייחס אך ורק לנזק הכלכלי של בעל ההון. לדעת העיתון, את הציבור לא צריך לעניין הנזק הסביבתי ולא הנזק הכלכלי, שימומן כמובן מכספי הציבור לטיפול בסביבה. הכלכליסט מכריז על עצמו, ישראל מתחברת לכלכלה. ואנחנו אומרים, הכלכליסט מסייע לכלכלה להתנתק מהחברה והפוליטיקה. נשאר לעוד רגע קט עם כלכליסט. שם מצאנו ידיעה שכותרתה סחר חליפין. הכתבה מתחילה כך, בעידן שבו כל צרכן יודע בדיוק מה מגיע לו, אחת מאבני היסוד להצלחה היא שירות לקוחות יעיל ואמין. טוב, אז כנראה שבתקשורת הישראלית בטוחים שכל צרכן יודע בדיוק מה מגיע לו, ולכן לא תרחו לציין שהשבוע, כן, השבוע במקרה חל יום הצרכן הבינלאומי. יום שצוין ברחבי העולם, אך בארץ משום מה הושתק. ולמה הושתק? כי ביום זה מעודדים צריכה אחראית ונבונה, דבר שהוא רחוק מאוד מאוד מהאינטרסים של התאגידים המסחריים. בתום המבזק תוכלו לצפות בכתבה של הטלוויזיה החברתית על יום הצרכן הבינלאומי. זהו, אנו מסיימים את המבזק הראשון ומקווים שתהיו עמנו גם בפעם הבאה. תוכלו להגיב על המבזק בתחתית העמוד, לכתוב אלינו באמצעות טופס המשוב ולהציע רעיונות לאייטמים נוספים. Thank you.